שלום לכולם וברוכים הבאים לוובינר מרץ 2026, וובינר השלישי שלנו השנה, שעוסק בגישה הבסיסית של סולוז לאימוני כוח וחיזוק, חלק מסדרת הוובינרים שאנחנו מוציאים לכם אחת למספר שבועות, כדי לחזק את הידע וההשערה שלכם. אנחנו מאמינים שלהיות ספורטאים זה לא רק לחזק את הפיזיולוגיה. גילוי נאות, מבחינתי, כמו תמיד, כל דבר שאני אומר הוא תמיד עם המילה לדעתי בסוף משפט ותמיד מניסיוני. אני לא חתום על החוכמה, ויש לי פשוט הרבה ניסיון בעבודה עם ספורטאים ובראייה של עולם הספורט סבולת החובבני. אני ממליץ תמיד להיעזר באנשי מקצוע, במיוחד בנושא שנדבר עליו היום, כוח וחיזוק, בין אם זה שלושת אנשי הצוות המעולים, אביב, שגית ואבירם, מאמני הכוח והחיזוק שלנו, או כל מאמן strength and conditioning אחר שאתם סומכים עליו, כיוון שהעבודה בנושא הזה היא מאוד מאוד מותאמת אישית, מאוד מאוד מותאמת ניסיון ומטרות, וגם על זה נדבר בהמשך. המטרה היא לא לתת לכם תשובות וחוקי אצבע שאיתם אתם עובדים מחר בבוקר, איזשהו פלייבוק. לא. המטרה בוובינרים בכלל וגם היום היא לתת זווית, לפתח את החשיבה, לקחת אתכם ולתת לכם קצת חומר למחשבה להמשך, ולראות איך אתם יכולים לשפר את התהליך והדרך שאתם עוברים. כמו תמיד, אני מדבר לעתים בלשון זכר, לעתים בלשון נקבה, אבל מיועד לכולם ולכולן. The concept is you, זה הסלוגן שלנו בסולוז, וזה מאוד מאוד חשוב מבחינתנו לקחת אחריות על המוכנות שלכם, ולא רק להגיד לכם תרוצו מהר, תשחו חזק או תרכבו הרבה, אלא תהליך שלם הוא הרבה יותר מאשר פיזיולוגיה, הוא גם לתת לכם את הכלים לחשוב ולהתפתח לאורך הדרך שלכם. הידע וההשערה הם חלק מתוכנית העבודה שלנו, ובכל שלב במהלך הקריירה שלכם אנחנו רוצים לתת לכם את החומרים העדכניים ביותר והטובים ביותר כדי להתקדם. ובנוסף לכל, תמיד חשוב לנו שיהיה human in the loop. אנחנו רוצים שתרגישו גם בנושא הזה וגם בנושאים אחרים, שאתם לא עובדים רק עם אפליקציות ורק עם שעוני יד שאומרים לכם באיזה עצימות לעשות את האינטרוול הבא, ולכן לא שלחנו אתכם לקרוא חומר קריאה או לראות סרט, אלא הנה אנחנו כאן עומדים בפניכם ומסבירים לכם על הנושא, וזמינים לכם בכל הערוצים האחרים שבהם אתם מתקשרים איתנו. אפשר להתחיל? קדימה לנושא. כשאנחנו מדברים על אימוני כוח וחיזוק, או בכלל על strength and conditioning כתפיסה, אי אפשר להפריז בחשיבות של הדברים האלה. לכל אחד מהספורטאים, בכל אחד מהשלבים שלהם בקריירה, חייבת לבוא התייחסות, במיוחד ככל שאנחנו רוצים להתקדם ולהשתפר, פועל יוצא מכך שאנחנו מתאמנים יותר, או מתאמנים אימונים מורכבים יותר, או קשים יותר, וכמובן ככל שאנחנו מתבגרים, מה לעשות? כולנו מתבגרים. כשאנחנו מדברים על יסודות, אימוני הכוח והחיזוק, משתלבים, שילוב, שהוא בלתי נפרד, ניתן להפרדה. כשאנחנו מדברים על ניהול סיכונים, אימוני הכוח והחיזוק, מאוד עוזרים לנו להתחשב ולבנות את הגוף לקראת המאמצים. כשאנחנו מסתכלים קדימה על הקפיצה הבאה שלנו ורוצים להשתפר, הרבה פעמים אימוני הכוח והחיזוק ייתנו לנו את הבסיס להעמיס על הגוף יותר עצימות, או יותר זמן עבודה, נפח ויחידות אימון. וככל שאתם תסתכלו, כמעט תמיד כשאתם תרצו לעשות את הקפיצה הבאה, יהיו אלמנטים תומכים שאותם אתם תצטרכו לעשות. לפעמים זה דברים מנושא ההתאוששות, לפעמים זה מעולמות התזונה, לפעמים מעולמות הציוד, ולפעמים בגישה ההוליסטית של איך אתם בכלל מסתכלים על עצמכם כבונים גוף של ספורטאים, וגם כאן נכנסת החשיבה על אימוני הכוח והחיזוק. בתור מאמן, יש לי שיח שכיח עם ספורטאים, שקשור לאימוני כוח וחיזוק. במהלך העבודה הרבה פעמים זה מה אני אמור לעשות מחר, או האם משתנה לנו אימון הכוח, גם על זה נדבר. והרבה פעמים בכלל הנושאים באים ממני בתחילת הדרך. והדברים שאני שומע כשאני אדבר עם ספורטאים הם בדרך כלל המשפטים הבאים. אני עושה חיזוקים פעם בשבוע. משתמשים במילה חיזוק. ביום ראשון אני קבוע בחדר כושר. יום מסוים וחדר כושר.
מרים קצת ברזלים, מתעסק במשקלים. לפעמים אני גם שומע, אני נמנע מעבודת חדר כושר, כי אני לא רוצה לעלות מסה בכתפיים. נכון, במיוחד לגבי נשים שמאוד חוששות מעלייה במסה הכללית. אני מעדיפה מוביליות, עוד משהו שנדבר עליו, שמתקשר לאיך שאנשים תופסים את הכוח והחיזוק, ואני מעדיפה יוגה ופילאטיס על פני הרמת משקולות. כל הדברים האלה הם סוגי שיח שאני שומע בתור מאמן. האם זה בכלל אמור לשנות לי למה הספורטאי מתכוון? אולי הם כולם מתכוונים לאותם דברים? אז באמת של החיים הם מתכוונים לאותם דברים, למרות שהם עושים דברים שונים, ולכן גם התוצאות הן שונות. ולא תמיד אותו פתרון מתאים לנו לאורך כל הקריירה, או לאורך כל השנה, או לאורך כל העונה, או לכל מטרה. ולכן חלק ממה שאני רוצה לעשות היום, זה להפריד בין עבודת הכוח שמדברת על דברים מסוימים, לעבודת החיזוק שמדעית, מבחינת השפה האקדמית, נוגעת לדברים אחרים. האם יש בכלל דרך נכונה לעבוד על אלמנטים של כוח וחיזוק, או שיש הרבה אסכולות? אז כמו תמיד, התשובה היא זה תלוי, ו-it depends, זאת התשובה שנתן לי ג'ו פריאל באופן אישי, ששאלתי אותו בסמינר אצלו לפני הרבה שנים, כמעט על חצי מהדברים. והבנתי שזה תמיד תלוי, תלוי בספורטאי, תלוי בתקופה, תלוי בניסיון, ותלוי במטרה. אז דרך העבודה שלנו, גם באימוני כוח וחיזוק, כמו בכל התחומים האחרים שאנחנו מתעסקים בהם בספורט שלנו, היא נגזרת של המטרות. לפעמים אנחנו מחפשים מטרות שנותנות לנו תמורה בטווח הקרוב או בטווח הרחוק, אז האם עבודת הכוח והחיזוק צריכה לשרת תהליכים ארוכים או תהליכים מיידיים לקראת הקפיצה הבאה או התחרות הבאה שאנחנו רוצים לעשות? האם אנחנו מחפשים שיפור כללי ביכולות שלנו, או דיוק של איזשהו שיפור ספציפי, או שריר ספציפי, שאנחנו צריכים לחזק אותו או לשפר את התפקוד שלו? האם אנחנו מסתכלים על מסת השריר ספציפית, או שאנחנו בכלל מחפשים איזשהו שינוי בהרכב הגוף? האם אנחנו מתייחסים לאימוני הכוח והחיזוק בכלל ככלי, שלפעמים אנשים מזלזלים בו, אבל לא מעט ספורטאים ובני אדם בכלל, מתייחסים לתוך התחום הזה כאמצעי לשיפור, זו מטרה לגיטימית לגמרי, וגם העבודה תהיה שונה לגמרי, נכון? אתם יודעים שהעבודה של בדי בילדרס ועבודה של רצים היא שונה לחלוטין, אז האם אנחנו מחפשים פה אלמנטים מתוך עולם הנראות ועיצוב הגוף? האם אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים לטובת מניעת פציעות? האם אנחנו מחפשים לעכב תהליכי הזדקנות למשל? אז לכל הדברים האלה יש לנו עבודה שהיא שונה, כל אחת מהפרקטיקות שאנחנו נתאים למטרה תהיה קצת אחרת, נדבר עוד מעט גם על פרקטיקות, ולאו דווקא המטרה שלנו היא אחת מתוך הדברים האלה. לפעמים המטרות שלנו יהיו שילוב של הדברים, לפעמים שילוב בסדרי עדיפויות שונים, ולפעמים אנחנו נרצה יותר ממטרה אחת, בלי הבדל בסדרי העדיפויות שלנו. וכך אנחנו נתאים את דרך העבודה בכוח וחיזוק, ויש דרכים שונות להשיג מטרות שהן שונות. כשאנחנו מסתכלים על תהליך הכוח והחיזוק, אם אני רוצה רגע לפשט לכם את מה אני מצפה מכם, או מה אני ממליץ לכם לעשות, זה פשוט עוד תהליך לנהל. כמו שאתם מנהלים את האימונים שלכם, את ההתאוששות שלכם, ואת התזונה שלכם, גם את הכוח והחיזוק של הגוף שלכם. מה לעשות, אם אתם רוצים להגיע גבוה, אתם צריכים לנהל מספר תהליכים במקביל, ובכל שלב כאמור בקריירה או בעונה, אנחנו צריכים לחשוב אחרת על האלמנטים של כוח וחיזוק. נתחיל רגע ולדבר על המונח כוח. בדרך כלל שאני אגיד לאנשים את המילה כוח, באופן טבעי, הם יתייחסו לביטוי שרירים. הם חושבים על מערכת השרירים, איך אני מחזק את השרירים שלי, או מגדיל את השרירים שלי, או מפתח סיבי שריר מסוימים, או אני רוצה להפעיל תנועה מסוימת בצורה יותר יעילה, או להספק יותר גבוה. אבל אי אפשר להשתמש במילה שרירים, ובאמת כוח מתעסק בשרירים, בלי להשתמש במילה עצבים. השרירים הם החומרה, והעצבים, או מערכת העצבים, היא התוכנה שמפעילה את החומרה. ולכן כשאנחנו עושים עבודת כוח, אנחנו מתייחסים לשני הנושאים האלה. בעצם אנחנו קוראים לזה יחידות מוטוריות ושרשרת תנועה או שרשראות תנועה. כי עבודת הכוח שלנו יכולה להיות כללית,
לחזק שריר מסוים, ועבודת הכוח שלנו יכולה להיות ספציפית לחזק שריר מסוים בתוך שרשרת התנועה של ריצה ברגל ימין כדי לשפר את הביצועים שלנו בשדה האתלטיקה או בריצת מרתון. ולכן, תמיד כשאנחנו מדברים על כוח, אנו מתייחסים גם לגירוי שרירי וגם לגירוי עצבי. למשל, כדי להסביר לכם את הנושא הזה, תחשבו על שרירים שבהם אנחנו מפעילים הרבה יותר סיבי שריר, או סיבי שריר שהם יותר מוכוונים מאמצים או מטאבוליזם אירובי או אנאירובי. האם מערכת העצבים שלנו צריכה לייצר עבודה קבועה לאורך הרבה זמן, כמו באולטרה מרתון, או שהיא צריכה עכשיו לייצר כוח מתפרץ, כמו בקפיצה לגובה, או כשאנחנו רוצים לעקוף לקראת ספרינט הסיום במרוץ אופניים. כל אחד מהדברים האלה דורש הפעלה שהיא מעט שונה. אז מה בעצם יהיה סדר הטיפול? במה נתחיל קודם? שאנחנו מתייחסים על כוח, שאנחנו מתייחסים על חיזוק, אבל בעיקר רגע בואו נדבר על המילה כוח, שוב, שמדברת על שרירים. הסדר הטיפול תמיד יהיה בבסיס. תמיד יהיה לטפל קודם כל בדברים הכלליים, לפני שאנחנו עושים דברים ספציפיים. יש לנו שרירי תנועה עיקריים, תכף נדבר עליהם. לפני שאנחנו רוצים להיות ספציפיים לגבי שרירי הגריפה בשחייה, אנחנו נרצה לחזק את כל הגוף, את כל שרירי השלד, שתכף נזכיר אותם. הדבר השני שנרצה לעשות בסדר, אנחנו אומרים את זה על כל תוכניות האימונים שלנו, לא משנה מה המטרה שלנו, אנחנו קודם כל רוצים לבסס את השגרה, גם היא קודם כל חשובה באימוני הכוח, וכמו שנתתי דוגמה על השאלה ששאלתי את ג'ו, והוא ענה, it depends, אז גם ששאלתי אותו מה הדרך הטובה לעבוד עם ספורטאי מתחיל, קודם כל שיצא מהבית. על אותו משקל, קודם כל באימוני הכוח, תייצרו את השגרה. האם תעשו 8 חזרות או 3 אימונים על 4 שרירים, זה פחות משנה. קודם כל תייצרו את שגרת הכוח והחיזוק שלכם. אחר כך נדבר על כמות יחידות האימון ועל הנפח של כל יחידת אימון, ואחר כך בסוף נדבר גם על עצימות ומשקלים. אבל אנחנו עובדים לפי סדר שהוא מאוד מאוד ברור, ומי שינסה לדלג על שלבים, יש סיכוי שיעשה יותר נזק מתועלת, גם אולי במיוחד במקרה של אימוני כוח וחיזוק, יותר לפעמים לא שווה יותר, אלא יותר יכול להיות שווה פחות. אז אם אמרנו שהבסיס שלנו הוא שרירי השלד והתנועה העיקריים, כשאני מסתכל על הספורטאים שלנו שצריכים לעשות עבודת כוח וחיזוק כללית, ואנחנו מדברים על מה שגרת הכוח שלהם, אם אין להם יותר מדי זמן, והם ידאגו לתת תשומת לב רק לשרירים האלה, 2-3 בשבוע, אפילו גירוי קטן, תודה רבה, עשינו עבודה מצוינת. השרירים הם השרירים שאתם מכירים, הארבע ראשי, הגלוטוס שהוא נמצא מעל הישבן ורלוונטי גם ברכיבה שלכם וגם בריצה שלכם וגם כשאתם קמים מכיסא. ההמסטרינג שלכם שכמובן פעיל מאוד כשאנחנו רצים או טריאטלטים או גם רוכבי אופניים. שרירי החזה שלנו, שרירי הידיים שלנו, היד הקדמית, היד האחורית. הגב כמובן, אחד השרירים הגדולים בגוף, לא זוויות מסוימות בגב הם השרירים הגדולים ביותר בגוף. שרירי התאומים, סולאוס, שמנתקים לנו את הרגל מהרצפה ברגע שאנחנו קופצים, או פשוט הולכים, או בטח רצים, וכמובן שרירי הליבה. אז לפני שאנחנו נכנסים לכל מיני דיוקים ובכל מיני שימושים במכונות, קודם כל בואו נחליט שאנחנו נותנים תשומת לב יחסית שווה לכל השרירים האלה. עשיתם את זה, זה הלחם והחמה שלכם לאורך כל החיים, וזה יהיה מצוין. מעל הבסיס הזה, אנחנו מתחילים לדבר על גובה הפירמידה. וגובה הפירמידה שלנו הוא העבודה הספציפית והעבודה המותאמת אישית. אחרי שייצרנו את הבסיס, בשלבים מסוימים של העונה, ואתם יכולים לחשוב על זה גם, בחזרה מתקופת אוף סיזן ובעונת בסיס, נרצה לעשות עבודה כללית. כשנרצה לקחת את הגוף שלנו בחודשים או בשבועות האחרונים לפני תחרות או איזשהו אתגר מסוים, רק אז נכניס את העבודה הספציפית לפרק זמן לא גדול, שבו נהיה מאוד ממוקדים ונבחר את הדברים שמתאימים עבורנו. מה זה יכול להיות? איזה דרישות הספק? למשל, אם אני צריך לייצר עבודה קלה לאורך הרבה זמן, או עבודה מאומצת לפרק זמן קצר,
זה דרישות הספק, אז אני אכנס לספציפיות של מה אני מצפה משריר הארבע ראשי ומשריר האמסטרינג שלי. אני יכול לחשוב על אופן ההפעלה, האם אופן ההפעלה הוא מאמץ חוזר לאורך הרבה זמן, מאמץ אירובי, או מאמץ אנאירובי חזק קצר טווח, וגם אז אני יכול להתאמן בהתאם. זה גם יכול לבוא, כמו שרצים, חושבים למשל על אימוני ריצה בעלייה, ואיזה דברים צריך לחזק בשרשרת התנועה, בין אם אנחנו רצים או רוכבים. כשאנחנו מדברים על שיפועים, אז הרוכבים יכולים לחשוב על עליות, והרצים יכולים לחשוב על עליות וירידות, והטריאטלטים יכולים למשל לחשוב על הריצה בירידה באיסרמן. זאת דוגמה לספציפיות שאנחנו מכניסים בשלבים מאוחרים, אחרי שעבדנו עבודה כללית על הארבע ראשי שלנו. וכמובן משך הזמן הוא ספציפי, אני אתכנן את אימון הכוח שלי, לפי כמות הזמן שהשריר צריך לעבוד. האם צריך לעבוד במעט חזרות, עם משקל גבוה יותר, או הרבה חזרות, כתומך לפעילות שאני רוצה לעשות, ואני רוצה למשל לייצר יותר סיבי שריר טייפ 1, שחלקכם כבר שמע את ההסברים בנושא. יש הבדל בין כוח לחיזוק. דיברנו קודם על המשפטים שספורטאים אומרים. כשאנחנו מתכוונים לסטרנג' ושאנחנו מתכוונים לקונדישנינג, אנחנו מדברים על דברים שונים. בעברית בין כוח, שמתעסק בשריר ועצבים, אנחנו מתכוונים לפעילות מסוימת. כשאנחנו מדברים על המילה חיזוק, אנחנו מדברים על דברים אחרים, למרות שספורטאים מתכוונים לעתים לאותו דבר, לפעמים הם באמת צריכים לחשוב משהו שהוא שונה. שרירים, מפרקים ותנועה, זה מה שמרכיב לנו את כל שרשראות העבודה שלנו, כשאנחנו עושים פעילות גופנית. כוח יותר קשור לשרירים, חיזוק יכול במידה מסוימת לעשות סדר לאנשים, אם נגיד שאנחנו מתחברים יותר למפרקים ולטווחי תנועה, שצריכים להיות או לאורך זמן או בזוויות מסוימות, או ביציבות מסוימת שעליה תכף נדבר. אז כשאנחנו מדברים על הנושא של חיזוק, אנחנו באמת מדברים על שני מושגים, סטביליטי ומוביליטי, יציבות ותנועתיות. ושאני מסביר לספורטאים על מה הם צריכים לעבוד, הם חייבים לתת תשומת לב לשני האספקטים האלה, ובואו נסביר אותם. הסטביליטי היא היציבות, אם ננסה להסביר אותה בצורה הכי פשוטה, עזבו רגע מדע ומחקר ואקדמיה. היכולת לבצע תנועה, שהיא בסדר נכון של שרשרת התנועה, ובחלוקה נכונה של איזה שרירים עושים איזו עבודה. אם אנחנו מדברים על מוביליטי, אנחנו מדברים על גמישות וטווחים, על היכולת שלנו להפעיל את השרירים במתיחה גדולה יותר, ואז לייצר מומנט גדול, או לחלק את העומס, שלא תהיה עבודה רק במרכז השריר, אלא גם בקצוות שלו. וכאן נכנסת גם העבודה, שהיא עבודה סטטית ועבודה דינמית, אוקיי? היציבות והגמישות יכולה לקבל ביטוי ולקבל אימון, גם בעבודה סטטית וגם בעבודה דינמית. תחשבו על מתיחה שאתם יכולים לעשות לשרירים, נכון? אנחנו מרגישים בבוקר שאנחנו קמים, ואנחנו שרירים הרי שואפים לחזור במנוחה למצב האמצע שלהם, אנחנו מרגישים בבוקר צורך להימתח כדי להאריך חזרה את השרירים, אנחנו בדרך כלל נעשה את זה בצורה סטטית, ואם אנחנו רוצים להגדיל את טווח הגמישות של מפרק הקרסול, אנחנו יכולים לעשות את זה גם בצורה סטטית, נכון? יכולים למתוח ולייצר זווית חדה יותר בין כף הרגל לבין עצם השוק, ואנחנו יכולים לעשות את זה גם באמצעות של סיבובי כף הרגל, כדי לייצר גמישות במפרק, אותו דבר במפרק הירך למשל, דברים שהם חשובים מאוד לכל הספורטאים, גם לשחיינים, גם לרוכבים וגם לרצים. אז אנחנו נרצה לעשות גם עבודת סטביליטי וגם עבודת מוביליטי, ואני מעריך שכל אחד ואחת מכם יודעים להגיד במה הם יותר חזקים. האם הגמישות שלהם והמפרקים שלהם יותר אלסטיים, ויכולים להגיע לטווחי תנועה גבוהים יותר, והאם שהם עושים מכרע קדמי או הליכת מכרעים, והם עומדים מול המראה, הם מרגישים שלמרות שהם הזיזו את הרגל קדימה, כשהם נשענים עליה, הברך יוצאת ונכנסת פנימה והחוצה, והם צריכים לשפר את היציבות של שרשרת התנועה בפעולה הזו, ואנחנו רואים את זה שוב בכל הדיסציפלינות, לא משנה אם אתם שחיינים, רוכבים או רצים. ספורטאים שואלים את המאמן,
אז אוקיי, מה אני עושה מחר עם כל הידע הזה שנתת לי? מה אני אמור לעשות מחר בבוקר? ובכל זאת, למרות שנתתי לכם קצת חומר למחשבה, אני רוצה לתת מעט פרקטיקות איך אתם יכולים כבר מחר בבוקר לעשות שינוי בהרגלי הכוח והחיזוק שלכם. שינוי גישה הוא הדבר הראשון שאני מצפה שאתם תעשו החל ממחר בבוקר. קודם כל בשינוי גישה, דיברנו על זה, זה להכניס לשגרה. רובכם תעדיפו לרוץ עוד אימון ריצה קלה כדי שהנפח השבועי שלכם יהיה גדול יותר, מאשר לעשות אימון כוח שיכול לשמור עליכם רצים לנפחים גבוהים לאורך הרבה יותר שנים. אז הדבר הראשון שאני מבקש מכם הוא להכניס את עבודת הכוח כמשהו שהוא שגרתי, לא משנה איך הוא בנוי, ארוך יותר, קצר יותר, יותר יחידות אימון, פחות יחידות אימון, העיקר שתהיה לכם תבנית כלשהי קבועה. אחר כך נסדר את התבנית הזאת, ואחר כך נדייק את התוכן. אני מבקש שתחשבו קודם כל על הבסיס לעבודה, ואחר כך על הספציפיות. הבסיס אומר שאתם לא חושבים על הסופר סט הכי גאוני, אלא חושבים על איך אתם נותנים גירוי להמסטרינג שלכם 3 פעמים בשבוע. כמה גירוי? תנו קודם כל איזשהו גירוי. אחר כך נדייק אותו. אל תפסחו על אף אחד מהשרירים. אוהבים יותר, אוהבים פחות, כולם צריכים את תשומת הלב שלכם, כי בסוף שאנחנו שוחים, רוכבים או רצים, אנחנו מפעילים במידה מסוימת את כל שרירי הגוף, אולי כל שריר מקבל ביטוי או נותן יותר מאמץ או יותר תרומה להספק הכללי, אבל כולם עובדים וספורטאים צריכים לשאוף להיות מאוזנים. ולכן קודם כל הבסיס, וככל שתתקדם העונה והגוף שלכם יהיה מוכן לכך, נוכל להיכנס לעבודה ספציפית. אני מבקש מכם לא לשכוח שבסוף הדבר הכי חשוב הוא עקביות. איך אני יודע שאתם מרגישים את זה? כי אתם חוויתם מה זה לעשות הפסקה מאימוני כוח ואז לחזור אליהם, וראיתם שהגוף מרגיש את הכאבים המאוחרים, את הדומס, ואתם מרגישים שאתם בשגרה, כמה קל לכם להתפתח עם התרגילים. אז אני מזכיר שכמו בכל תחום, עקביות מייצרת הסתגלות, והסתגלות היא זו שמייצרת את השיפור. בדיוק כמו שאתם חושבים על תחושת מים. אם אתם לא עקביים, חלק גדול מהאימון שלכם הוא רק בשביל לחזור לאימונים. ולכן אתם צריכים לדגום את אימוני הכוח והחיזוק שלכם באותה דחיפות שבהם אתם עושים כל אחד מהמקצועות האחרים, ולאט לאט שתיכנס העונה ספציפית לשחק עם המינונים. השיטה המיטבית. מה השיטה המיטבית שאני ממליץ לכם לעשות מחר בבוקר? אז קודם כל, אני מאוד אוהב את המשפט, הסט האידיאלי הוא זה שאני עושה אותו. וכל סט גאוני שהוא, שקראתם עליו, שהוא המתכון להצלחה, אבל אתם לא תעשו אותו, הוא לא רלוונטי עבורנו. ולכן, שיטה שתשרת אתכם, אם היא תהיה עקבית, היא יותר טובה מכל מהלך גאוני שאתם תעשו פעם ב. ולטובת העניין הזה, כל מניפולציה נחשבת. עוזר לכם ללכת לחדר כושר כדי לקבל אווירה של עבודה, לכו לחדר כושר. הלוגיסטיקה מכריעה אתכם ואתם צריכים לעשות את האימונים בבית, בשקט שלכם, היא במוזיקה שלכם, תקנו את המשקולות ואת הגומיות הביתה. להעלות אימונים לסטרבה הוא משהו שגורם לכם לרוץ יותר, תעלו את אימוני החיזוק לסטרבה ותמדדו את הגרף בכל חודש, האם עמדתם ביעד שלכם. טבלת פעילות שבה אתם כותבים בתחילת השבוע ומתחייבים מה אני הולך לעשות השבוע, איזה תרגילים וכמה סטים, אם זה עובד לכם, לכו על זה. תחרות עם חבר מי מתאמן יותר, אם זה עובד בשבילכם, מי אני שישפוט. על שכיחות הגירוי דיברתי, השיטה המיטבית היא לייצר גירוי תחוף כמה שיותר. השילוב הנכון עם אימונים אחרים הוא משהו שמעסיק אתכם הרבה. בדרך כלל ספורטאים נוטים לקחת ימים קלים ולהעמיס עליהם אימוני כוח קשים. אני ברוב המקרים מבקש מהם לעשות משהו אחר. אם כבר היה לכם יום קשה, בסוף היום הקשה תעשו אימון כוח. אחרת כל הימים שלנו נראים בינוניים. אני מעדיף שהימים הקשים שלנו יהיו באמת קשים, והימים הקלים שלנו יהיו באמת קלים. ולכן, לרובכם, לצרף את אימון הכוח דווקא לימים שהם פחות נוחים. ואם משהו ייפגע, יהיה אימון הכוח, ולכן אני גם אעשה אותו שני בסדר, זה כנראה מתכון יותר טוב. כמובן שחייבים שינוי והתאמה לתקופות בשנה. אני לא מצפה מכם באוף סיזן לעשות עבודת כוח חזקה מדי, אז הם אפילו מסתכנים בפציעה, אלא לחזור לאט לאט ובהדרגה.
בעונת הבסיס אפשר לבנות את הגרף של אימוני הכוח, ובעונה הספציפית אפשר לדייק את אימוני הכוח. וככל שאנחנו מתקרבים לתחרות, צריך דווקא להוריד את הכוח ולשפר את המוביליות והסטביליות, כי הלואוד באימונים, בין אם זה לואוד של ווליום או לואוד של אינטנסיטי, הוא כבר כל כך גדול, שלא היינו רוצים להעמיס עוד זמן עבודה קשה מדי, אלא לתת לגוף דווקא להתאושש בין אימון לאימון, לתת לו רק עבודת מוביליות ורק עבודת סטביליות שתדייק את הדברים. לטובתכם, אני מזכיר לכם שהשחיקה באימוני הכוח היא יותר נמוכה מאשר באימונים האירוביים. ולכן, אל תפחדו, גם אם הרבה זמן לא עשית אימון כוח, תחזירו אותו חזרה. אתם תשימו לב שגם אם חודשיים לא עשיתם סקווט, המשקל שאתם מסוגלים לעשות וכמות החזרות שאתם מסוגלים לעשות, היא לא כל כך שונה ממה שזכרתם. לעומת זאת, אם חודשיים לא רצתם, ואני אבקש מכם לרוץ שעה וחצי, יהיה לכם הרבה יותר קשה. אז תחזרו לאימוני הכוח, הגוף לא שוכח כל כך מהר. אני מבקש מכם לחזור בפרקטיקה ולחשוב דווקא חשיבה ארוכת טווח. הרבה פעמים ספורטאים מציבים מטרות שהן קצרות, בעולם התחרותי למשל. אני מתכונן לתחרות הזו ומיד נרשם לאירוע הבא. אנחנו עושים עבודת כוח וחיזוק, בפרקטיקה אני מבקש שתחשבו ארוך. אני מבקש שתחשבו על כך שכשאתם עושים אימוני כוח וחיזוק עכשיו, אתם חוסכים לפנסיה. עולם הלונג'ביטי הוא שונה מחשיבה על life span. כשאנחנו אומרים life span, אנחנו חושבים על להאריך את החיים. כשאנחנו חושבים על longevity, אנחנו דווקא מדברים על להאריך את איכות התפקוד בגילאים מבוגרים. ומה לעשות, כולנו מזדקנים, וככל שנתחיל ממקום גבוה מדי, ההידרדרות שהיא בלתי נמנעת, אנחנו נוכל להשפיע עליה. השיפוע יהיה שיפוע מתון יותר, והתחלנו מנקודה גבוהה יותר, מה שאומר שאנחנו נוכל עם הזמן לשמור על רמה די טובה. אימוני הכוח שלכם עוזרים לכם לשמור על הרכב גוף, עוזרים לכם במטאבוליזם שלכם. אתם רוצים לשמור על הרכב גוף? אתם רוצים שהרסטינג מטאבוליט רייט שלכם יהיה גבוה? תעשו אימוני כוח, וזה הדבר שכל תזונאי מתחיל יגיד לכם, בטח התזונאים שאנחנו עובדים איתם. שמירה על מסת שריר הולכת להעסיק אתכם בעוד 10, 15 ו-20 שנה. תתחילו לסגל את הרגלים כבר היום. צפיפות עצם, אתם יודעים שהיא בעיה ככל שאנחנו מתבגרים, ויש הבדל מגדרי גדול בצפיפות העצם. מה מייצר בנייה של תאי עצם חדשים? לחץ על העצם. מה לוחץ על העצם? השרירים שעוטפים את העצם. ולכן שאתם עושים אימוני התנגדות, ואתם יודעים שפעם כשהיה לנו שעה פנויה, היינו ממליצים לאנשים לעשות פעילות אירובית. היום, כשיש שעה פנויה, אנחנו ממליצים לאנשים מבוגרים לעשות אימוני התנגדות, כדי לשמור על מסת שריר ולשמור על צפיפות העצם שלהם. הגמישות וטווחי התנועה שלכם הולכים להידרדר עם הגיל. שמרו עליהם מהיום, תגרמו להם להתארך, תגרמו לתפקוד שלכם להיות טוב יותר, עזבו את זה שזה יגרום לכם לרוץ יותר מהר, או לשחות יותר מהר, או לרכב יותר טוב. זה פשוט יגרום לכם לתפקד, תפקוד איכותי, גם בעוד 10 שנים, ואתם תשמרו על ההישגים והתוצאות שלכם, ואפילו תשתפרו. וכמובן תזכרו את הנושא של הגירוי העצבי. הגירוי העצבי בחשיבה ארוכת טווח הוא מאוד מאוד חשוב. אתם יודעים שכשרוצים לעשות מבחנים לאנשים בגילאים מבוגרים, נותנים להם לעשות תרגילי גריפ סטרנגת, נותנים להם ללחוץ בקצות האצבעות, מערכת העצבים, ככל שאנחנו הולכים לפריפריה, לקצוות הגוף, היא מתקשה יותר, ולכן אל תזניחו את השרירים הקטנים. תעבדו גם על השרירים בקצה, ותעבדו על כל הטווח שלכם. שרשרת התנועה שלכם כשאתם שוחים, רוכבים או רצים, או משלבים בין הדברים, כאמור, רוצה תפקוד טוב של כל הגוף. רוצים להמשיך לעשות ספורט עוד הרבה שנים, וספורט איכותי, ולשמור על האפשרויות שלכם, תנו גירוי שרירי, עצבי ומפרקי לכל המערכת. אני מבקש שתרחיבו גישה כלפי המושג חימום. ולמה? לאו דווקא הוורמאפ לאימון האתלטיקה ביום שלישי באצטדיון או ביום רביעי בפארק. אני רוצה שתחשבו על כך שיש ספורטאים, הם רואים את הוובינר הזה עכשיו, שדברים שקשורים לקורדינציה או לטווחי תנועה, הם עושים אך ורק באימון האתלטיקה שלנו, וזה דבר לא טוב. כשאנחנו מכריחים אתכם באימונים המשותפים,
לעשות עבודה סטטית, לשפר את טווחי התנועה למפרקים, להעריך את השרירים. אני רוצה שממחר בבוקר תעשו את זה גם בזמן הפנוי שלכם, גם לפני אימון הטריינר, וגם לפני שאתם יוצאים לרוץ ביום שישי בטיילת. אני רוצה שתחשבו על תרגילים דינמיים, כמו שאנחנו עושים לכם באימוני אתלטיקה, שוב, או באימוני הרכיבה, או באימוני השחייה. התרגילים שבהם אנחנו מבודדים עבודה על יד אחת, או על רגל אחת, או בסלד גבוה יותר, או בסלד נמוך יותר, כל הגירויים העצביים השונים האלה, הם מאוד מאוד חשובים לכם, ואני ממליץ לכם להתייחס לחימום הזה, לאו דווקא לפני אימון איכות, אלא את אותם תרגילים שאנחנו עושים, אתם יכולים לעשות בבית כמעט כל יום. ותשאלו את עצמכם שאלה. באימונים אנחנו מקפידים על החימום הזה בצורה מאוד קפדנית, לפעמים אנחנו מכריחים אתכם ולפעמים גם אתם יודעים לעשות זה נהדר לבד. האם גם בתוך תחרויות אתם צריכים להרחיב את הגישה כלפי החימום ולהכין את השרירים שלכם ואת המפרקים שלכם ואת מערכת העצבים שלכם? חד משמעית כן. אתם רוצים לתפקד בתחרות ברמה גבוהה? את כל הקונספט הזה של חימום סטטי ודינמי, ומוביליות, וסטביליטי, וכוח, והפעלה בפריפריה, והפעלה של כל שרשרת התנועה, צריכים להיות רלוונטיים אליכם גם ביום התחרות עצמו. לסיכום, מה אני רוצה שתיקחו מכאן? אני רוצה שתיקחו קודם כל אחריות. אני רוצה שתזכרו שההתאמה של אימוני הכוח היא מאוד מאוד חשובה, היא התאמה אישית, ולכן אנחנו צריכים למצוא את המתכון שנכון עבורכם, שיגרום לכם להיות עקביים, ויגרום לכם להשתפר. רוצה שתזכרו שבדברים האלה יש המון עם מי להתייעץ. יש לנו אנשים מעולים ומאמנים נהדרים שאפשר להתייעץ איתם, אבל כל גורם אחר שמבחינתכם הוא מקצועי, אני ממליץ להקשיב לו, להתייעץ איתו, להציג לו בעיה ולשמוע לדעתו. אני רוצה שתסתכלו מסביב. כמו שאנחנו אומרים על נושא ההתאוששות, ואני מזמין אתכם לפעמים להסתכל על האנשים ולהגיד מי לדעתכם האנשים שישנים הכי הרבה פה במועדון. ואני אצביע על האנשים שמגיעים להישגים הכי גבוהים, אלה האנשים שישנים הכי הרבה זמן בלילה ואת השנה הכי איכותית, אותו דבר אני יכול להבטיח לכם. הספורטאים שאתם רואים שמשתפרים הכי הרבה, או שמצליחים לשמור על עצמם לאורך יותר שנים, ואתם אומרים איך הוא או היא מגיעים לכאלה הישגים, תסמכו עליי, אלה הספורטאים ששגרת הכוח והחיזוק שלהם היא הכי טובה במועדון. ניהול סיכויים, משהו שאנחנו אוהבים לעשות, אני רוצה שתחשבו על אימוני הכוח והחיזוק, כמה ששומר עליכם מבחינת הסיכונים. לפעמים אם אתם תעבדו חזק מאוד באימונים הספציפיים, אבל לא תבנו באימונים מתאימים את המעטפת שלכם, אתם תגיעו לקיר והגוף שלכם יצעק לעזרה, בדרך כלל בצורה של כאב, צורה של מתיחה או צורה של קרע, וחבל, יכולנו לפתור את זה בשגרת סטביליטי ומוביליטי מתאימה. ובסוף, הנושא הזה של הכוח הוא 100% בשליטתנו. באמצעים מאוד פשוטים, בזמן יחסית לא גדול, אנחנו יכולים לגרום לשינוי מאוד מאוד משמעותי. אם יש שאלות, תזכרו, תמיד אתם יכולים לפנות אליי, למאמן שאחראי עליכם, או כמו שאמרתי, למאמני הכוח והחיזוק המעולים שיש לנו, אביב, שגית, אבירם, כל אחד מומחה בדיסציפלינה ובספציפיקציה האישית שלו, אז אתם יכולים לפנות לכל מי שאתם מרגישים נוח אליו, אל תשמרו שאלות בבטן, ותמיד תשאפו לדעת יותר. בהצלחה, תודה רבה על ההאזנה, וניפגש בוובינר הבא.